טוב, אני רציתי לראות אתכם משהו, ככה, אני מתווכח המון עם חברים, מכרים, בקשר לכל ה-OpenAI. שישימו לב, זה פרויקט, יש פה פרויקט של בערך 8,000 קבצים, ואחד מהדברים שאני מתווכח איתם זה שמה לעשות, לא צ'אט GPT, לא ג'מיני, לא משנה איזה אחד אני אקח, לא יכול לבצע באמת תכנות, המרה של תיקייה שלמה של קבצים ולבנות משהו מועיל. זה פשוט בדיחה, סליחה שאני ככה עם הזה שלי, אבל זה לא אפשרי. עכשיו, אם אנחנו נסתכל אפילו על הפרויקט הזה, הרצתי פה המרה, שנייה, רגע, אני אזוז את זה, הרצתי פה המרה שלמה באמצעות ג'מיני CLI, וזה בפעם שנייה שאני מנסה ולא מצליח באף צורה. להמיר בצורה תקנית. לא רק שלא מצליח להמיר בצורה תקנית, הוא מחרבש הרבה מהקוד הקיים. כל מה שביקשתי ממנו זה תעדכן ל-PHP 8.4, כי הקוד מקור תואם ל-PHP 7.3. עכשיו, תחשבו שזה מוצר שכבר קיים לפחות שנתיים בשוק, והוא לא מצליח לבצע המרה על שפת תכנון שקיימת ביותר מ-70% מהאתרים. אז מה הולך פה? מה זה בדיחה. עכשיו, אם אנחנו נלך זה, למה פתחתי את זה? זה למשל ספרייה שאני משתמש בה קרוב ל-15 שנה, כשכל פעם שנותנים לי את המשימה הזאת. היא יכולה לבצע, בואו נראה רגע, היא יכולה לבצע המרה, לא משנה מה גודל הפרויקט. אז הנה, אני אראה לכם את האתר שלהם, זה האתר. הוא עושה את זה בצורה מאוד מהירה, מאוד אוטומטית, וללא שום תשלום. היא ספרייה בקוד פתוח. וזה לא משנה אם הפרויקט נבנה על איזשהו framework. כל עוד יש PHP, הוא יצטרך לשדרג את זה. הוא גם מזהה את השינויים בפריימוורקים, למשל Code Igniter או סימפוני, הוא ידע לזהות. זה פשוט סוף הדרך. עכשיו, לעומת, הנה עכשיו אני חוזר לנקודה, לעומת ה-Gemini CLI במקרה הזה, כן? אגב, Gemini CLI, על משימה סך הכל שהייתה אמורה לקחת 2 דקות. אני כבר מריץ את זה פעם שנייה, 12 דקות, ואנחנו עדיין לא סיימנו. תבינו, זה משהו שהיה לוקח פחות משתי דקות ברקטור. עכשיו, עוד מעבר לזה, אני ככה, סתם מעניין אותי מפתחים, בוני אתרים, לא כאלה לא יודע מה, בונים, מתקנים משהו קטן, אלא באמת בוני אתרים, חברות, בתי תוכנה וכדומה. עוד דבר שנאמר על הכלים האלה, זה שהוא יחליף מלא מפתחים בתחום, יחליף אותם, פשוט לא יהיה צורך. מישהו מכם פיטר עובד אחד אפילו בעבר לדבר הזה? ואני פשוט מת לדעת. ככה גלש לוויכוחים פה ושם ברשתות החברתיות, אמרו לי, מה פתאום, בטח יש מלא אנשים, חברות שלמות שפיטרו. תנו לי דוגמה, אני לא ראיתי בשום מקום, אני לא עוד פעם, אמזון פיטר כמויות עובדים מטורפת, אבל זה לא בגלל לא החליף אותם בכלים הללו. שום דבר, אפילו אני מנסה לדמיין כאילו איפה אפשר להחליף עובדים לטובת AI. כתיבת תוכן, עריכת תמונות, וזהו, פה זה מסתיים. עכשיו, מה שכל כך מביך, זה שהם יצרים מוצר בתשלום, מוצר שמשלמים עליו לא מעט, והוא לא מסוגל לבצע פעולה פשוטה, בשפת תכנות הכי משומשת בעולם, כל אתר כמעט זה PHP, 30% אולי זה Windows, פחות מ5% זה Node.js ופייתון, ג'אנגו וכל אלה, ופה כמעט 60% זה PHP, האם לא יותר, אני מאמין שזה יותר. פשוט לפי השרתים, אני עשיתי בזמנו סריקה מאוד מעמיקה עם מסקן, ויש לי פשוט פלט של כל כתובות ה-IP שקיימות בעולם, עם איזה שרת הן רצות. ואני יכול להגיד לכם שלפי הבדיקה שאני ביצעתי, זה פחות מ-20%. זה האתרים שלא רצים על PHP. עכשיו, מעבר לזה, הכלי הזה אפילו בסייבר לא יכול לטפל. זאת אומרת, אם אתם תבואו ותשאלו אותו, תן לי למשל רשימה של דורקים לאתר ספציפי. הוא לא יודע לעשות את זה.
הוא אוטומטית חוסם אתכם ויגיד לכם לא, מה פתאום, אני אסור לעשות זה. אז כאילו, אפילו בדבר הכי, אם אנחנו לוקחים את עולם האינטרנט מצד מפתחים ובעלי אתרים, אז הדרישות שהם צריכים זה סייבר, אבטחת השרת, אבטחת האתר, אה, בנייה כמובן, אה, פיתוח במילים אחרות, ועיצוב. עכשיו, אני לא מדבר על בניית פלאגין שיודע להזריק CSS או לשנות את העיצוב או כדומה, זה שטויות. אני מדבר על באמת מוצר מוגמר. ציפיתי בשנתיים האלה לראות לפחות מוצר מוגמר אחד שנבנה עם הכלים הללו. אין, אף אחד לא משתמש בהם, לא השתמש בהם, לא הצליח אולי להשתמש בהם, לבנות מוצר מוגמר. ואני, שוב, אני אומר לכם מהמקום שלי, והנה, הרצתי אותו עכשיו פעם שנייה, ואני יכול להגיד, אני כמעט בטוח בוודאות, אני אפילו, אני רוצה, זה קצת בעיה, כי זה פרויקט, אה, לא משנה, אבל בסופו של יום, גם כשאני מריץ את הכלי פעם אחר פעם על אותו פרויקט, עם אותה השאילתה, אני מקבל תיקונים אחרים לחלוטין, זה בכלל הזיה. זאת אומרת, כי עוד פעם, ההבדלים בין PHP 7.4 ל-PHP 8 זה אולי, ככה כשאני חושב בראש, זה אולי 8 כללים שצריך להחליף. אולי קצת יותר, אבל סוגי כללים. והוא לא מצליח לבצע אפילו את המשימה הפשוטה הזאת. כאילו, אני יכול עכשיו לבנות כלי פייתון שיבצע את זה יותר מהר ממה שהוא ביצע עד עכשיו. ולכן ככה מעניין אותי, מישהו הצליח לבצע את ה... הוא לא סיים אגב עדיין, הוא עדיין להצעה. בוא נראה. לא, זהו, הגיע לקוטה. לא יאומן. אז במילים אחרות אני הרצתי אותו, לא סיימתי אפילו וזהו, הוא הרצה. פשוט לא להאמין, אני מתקשה כאילו להבין עד כמה זה בדיחה. ועוד פעם, זה בתקופה שכל העולם סוער, מלחמות, זה, גובים כסף על מוצר שהוא אפילו לא מוגמר. אני לא יודע מה, יכול להיות שמישהו פה חושב שזה, לא יודע מה, המצאת המאה. אבל שוב, חוץ מתמלול, יצירת תוכן, יצירת תמונות, ובאמת פיתוח רציני, זה לא מתאפשר בכלים האלה. אז זה בדיחה, מה זה נותן? עכשיו, לפי פשוט העובדה שזה כבר קיים שנתיים, מינימום שנתיים, אני לא יודע אם בדיוק כמה, אבל אני יודע שמינימום שנתיים זה קיים. והוא לא מצליח אפילו לבצע דבר כזה בלי לבקש ממני לשדרג עוד יותר את המנוי, גם ככה אני משלם פה איזה 80 שקל. אז מה הולך פה? מה זה? מה, אני צריך לשלם... לא הצלחתי להבין, בדיחה פשוט, לדעתי, זה גובר לבדיחה של הביטקוין. מי שזוכר, כשהביטקוין יצא, אז יצאו כל מיני כאלה שפעם ראשונה שמעו על הדבר הזה, לא, אין להם מושג מה זה, אין להם מושג זה. התחילו כל מיני ספקולציות, לא יודעים בכלל מזה, בוני הביטקוין, אני עד היום רואה את הפוסטים בפייסבוק שטוענים את זה. מביני דבר, כן, מובילי זה. לא יודעים, עם כל הכבוד שחפשו ב-2002, היה משפט די ציבורי בארצות הברית, ואותם 40 מפתחים כמעט של ביטקוין, אז זה היה 40, היום זה קרוב ל-200 ומשהו, והם היו בבית משפט פדרלי, וחצי מהמפתחים רצו לשמור שהם ביטקוין, חצי רצו לשמור קוד מקום מסוים, ובסוף הבית משפט פדרלי פסק שהביטקוין המקורי, בגלל שכמות המפתחים שם הייתה יותר קטנה, אלה שרצו לשמור על הקוד מקור המקורי, הייתה יותר קטנה, אז הם יעברו לשם חדש בשם ביטקוין קלאסי. והשינויים דווקא הוכלו בביטקוין הרגיל. זאת אומרת, הביטקוין שקיים אתם מכירים זה לא הביטקוין המקורי. השמות שלהם ציבוריים, פשוט חפשו בגוגל באנגלית, מי שיודע לקרוא זה, תגיעו למשפט ולפסיקה. יש שם את כל השמות של כל האלה שהיו במשפט. מעבר לזה, זה קוד שחשוף לכל כך הרבה פרצות הבטחה, כל כך הרבה פרצות הבטחה, אני לא אתחיל להסביר פה, אבל אני אתן לכם דוגמה. בן אדם כמוני, תיאורטית, כן, הוא יכול להפיל את המחיר. עכשיו, אם אדם כמוני יכול לעשות את זה, תדמיינו עכשיו, תיאורטית, שיש 20 כמוני, שיבצעו את אותו הזה. מי שאמר דבר כזה, וזה מוצר מוגמר שנסחר, בזהות מסחר, פשוט, אני אומר לכם את זה, זה פדיחה יותר גדולה מהביטקוין. ושוב, אני מדבר במקום של ביטקוין נסחר על ידי מיליוני אנשים בעולם, מיליוני אנשים תולים את התקווה שזה יהיה, זה הבא שיהפוך אותם לעשירים. פה זה כלי
מתבצע בו שימוש על ידי אפילו יותר אנשים, ונגבה כסף על השימוש. וזה פשוט, אפילו, באמת אני אומר, זה אפילו לא 10% מוגמל. עזבו 100%. כשאני אשלם על משהו, אני אבקש ממנו לבצע פעולה, והוא יגיד לי, לא, אסור לי, או לסירוגין, כל פעם שאני אשאל את אותה שאלה, ייתן לי תשובה אחרת לחלוטין, זה פשוט בדיחה ברמה, אני לא יודע. אני חושב שחלק מהמפתחים של הכלים הללו לא עצרו לחשוב על התעשיות שאולי ינסו להשתמש בהם, ולא ניסו להתאים את זה ככאלה. זה פשוט לא נורמלי, זה באמת אני אומר לכם, זה... עכשיו, אם מישהו חושב שאני טועה, אנא השאירו בתגובות, האם פיתחתם מוצר שלם, מוצר שלם, אני לא מדבר על פלאגין או על קאט נושא, אלא מוצר שלם, ממש אתר שלם בדבר הזה, האם פיתחתם איזשהו טכנולוגיה חדשה באמצעות המוצר הזה, והאם, סתם דוגמא, אם אתם בבתי תוכנה או כדומה, אם פיתרתם עובד אחד, והחלפתם אותו בדבר הזה. מעניין אותי פשוט, אולי אני טועה, מרתק. אז זהו, אני מבחינתי, זה בדיחה, קשה להבין, אני בדיוק גם ניהלתי ויכוח עם חבר הזה, וזה גלש למקומות מצחיקים. כי אומרים, בטח, אתה לא יודע לבצע את הפרומפטים. מה זה שאתה יודע? אני יודע טוב מאוד לבצע פרומפטים. אבל העובדה שהוא לא מצליח לבצע את זה, ונותן לי קוד, מרזה לי קוד מלא שגיאות, כשעוד פעם אנחנו מדברים על PHP, אין פה וריאציות, למשל ל-MySQL Echo, אין וריאציות, עדיין לא מצליח להחזיר לי שגיאות. לא שם גרש, או לא סוגר הערה, או כל מיני דברים הזויים. אני באמת, אני לא מצליח להבין איך מישהו שמתחיל בתחילת זה שלו, בתחילת איך נקרא לזה? לימודים. זה הדברים שממש בהתחלה, עוד לפני ההתחלה, מבקשים לך ללמוד. והוא עושה טעויות בדברים האלה. זאת אומרת, לא אפילו אנחנו לא הגענו למצבים המתקדמים. עכשיו, אני מסכים שפייתון למשל הוא שולט פרפקט. אגב, זה כלי שנבנה בפייתון. כל האלה לימים זה פייתון פר אקסלנס, אבל עם כל הכבוד, לא ראיתי אתרי ענק בנויים בפייתון. לא ראיתי אתרי ענק בנויים ב-Node.js. לא קיים. פשוט לא קיים. זה לא בנוי לזה. לעומת זאת, PHP, וואלה, בדיחה, אני באמת, ככה אני לפחות רואה את זה. אם אתם חושבים שאני טועה, תראו לי, תשלפו לי קישור של איזה אתר שנבנה עם הדבר הזה. מרתק אותי לראות אם אתם מסכימים, אולי אני טועה ואני חי באיזה בועה, לא יודע, אני מבחינתי זה בדיחה. שיהיה לכולנו שבוע טוב חוץ מזה.